בוקר טוב. שמעו את זה לדעתי. אז שמעו. שמעו. למרות שהפער בין הדורות הצטמצם, ואימהות היום קרובות הרבה יותר לבנותיהן, עדיין כשהבת מתחילה את תהליך ההתבגרות המינית נוצר מתח, ולא תמיד יש תקשורת פתוחה. איתנו היום ענת זפרני, מורה ומרצה לפסיכולוגיה, שמעבירה סדנאות לאימהות ובנות. ברוכה הבאה. ושרה לגזיאל, אם ל3 בנות שעבורה עם ביתה את הסדנה. בוקר אור. ענתי. ספרי לנו מהיכן הרעיון. מהשטח. אני עובדת עם בני נוער בכל הארץ, סדנאות, קיבוצים, מתנסים, ומתברר שיש המון בורות. למרות כל המודרניזציה וזה שאנחנו חשופים באינטרנט להמון מקורות ידע. הרבה הורים היום לא מדברים עם הילדים שלהם, בעיקר עם הבנות שלהם. כן, אבל למה רק אמהות בנות? למה לא אמהות בנים? יש גם אמהות אבות בנים. בנים, אבות בנות. יש אמהות בנים, גם הסדנה הזו קיימת. כרגע אנחנו מדברים על האמהות בנות, כי יש מערכת יחסים מאוד סבוכה בין שתי נשים. למה? מפני שיש משהו במערכת הרגשית שפועל שם מאוד חזק. זאת אומרת, כשהבת שלי מסתובבת בעולם, זה בעצם סניף שלי מסתובב בעולם. שנייה, היא אמרה הלמה היה מהלב שלה. מהרחם. למה? לא, כי אני באמת לפעמים חושבת שיש איזשהו אתה רוצה טשטוש. שאני אסביר את המנגנון הביולוגי? איזשהו טשטוש בין האם לבת. נכון. אני רואה את אחותי, מה היא חובה עם הבת שלפעמים אני אומרת לה, זו לא את, זו היא. נכון. יש לה כלים אחרת. אבל זה לא בכל הגילאים, נכון? זה רק בגיל מסוים מתחיל הפער הזה. בגיל ההתבגרות, כשילדה רוצה לעמוד על שלה ולהתרחק מהאמא ולעשות את ההיפרדות הפסיכולוגית, אז האמא אומרת, רגע, אני הייתי במקום הזה, תיזהרי, אל תעשי ככה, כן תעשי ככה, ואז הילדה אומרת, רגע, זה החיים שלי, זה המסלול שלי, ואז מתחילות ריקות דלת ועצבים. אבל ענת, זה לא קורה בכלל בגיל ההתבגרות? כן. זה קורה גם עם הבן שלי. בטח שזה ודאי קורה. שכן, כן, בוודאי. אבל אמהות בנות, בגיל הזה יש הקצנה של המערכת יחסים. בטח שזה קורה גם עם בנים, וזה צריך לקרות, אחרת הם לא יתרחקו ויגדלו ויעשו את העוף גוזל שאנחנו רוצים. יותר לאט, הם לא יגשו, לא לבד אי כלום. אפשר. אבל אנחנו כן רוצים בפירוש שמערכת יחסים תהיה מושתתת על משהו הרבה פחות מאוים, משני הצדדים. שהילדה לא תחשוב שאם אמא אומרת משהו, אז היא חייבת להתנהג לפי מה שאמא אומרת. רגע, ממי, אני לא... אני רוצה נורא לשמוע. לאט. ושהאמא לא תהיה מאוימת מזה, שהילדה טורקת דלת ואומרת לה, אני לא שואלת אותך. כי ברוב הפעמים אומרים, אני לא שואלת אותך, הולכת לחדר ועושה בדיוק את מה שאמא אמרה. אז משני הכיוונים. מה את רואה מאותן אמהות ובנות שמגיעות לסדנה? אז בהתחלה יש מבוכה, הן חושבות שהן באות לאיזושהי הרצאה, ואז מתחילה כל הקטע של ההומור, תכף שרה, אני מניחה תספר ותשתף קצת יותר צחוקים ופתיחות. מגלים שאצל כולם זה אותו דבר, ושאפשר לדבר על הדברים בלי שהתקרה תיפול. זאת אומרת שזה גם סוג של קבוצת תמיכה אולי? לא, אני לא אוהבת את המושג הזה קבוצת תמיכה, וזה מפיל את המחיצות, אנשים מרשים לעצמם. אבל יש בזה איזה תמיכה, כי ברגע שאת שומעת שהבעיות, בדיוק, את שומעת שהבעיות הן זהות וזה, אז יש בזה איזה משהו, את יודעת מה? אבל זה לא סדנה שבאים להתחבק בה, אני אוהבת אותך, לא. זה לא הכיוון. אבל זה בטח קורה בסוף, נכון? שרה. מן הסתם. נופלות הרבה מחיצות. אני נחשפתי לזה, הוזמנתי לסדנה עם הבת שלי, יש לך 3 בנות בבית. יש לי 3 בנות. ולקחת אחת והחלטת להתחיל איתה? לקחתי את האמצעית שהיא בת 14. את הסנדוויץ'. הסנדוויץ', הממרח שוקולד. הסנדוויץ' זה תמיד היה יותר קשה. ולקחתי אותה לסדנה, וזה היה סדנה במסגרת הכיתה. בבית הספר? כן, התארגנו כמה אמהות עם הבנות. מה, הייתה איזו בעיית תקשורת עם הבת? הרגשת שמשהו שם לא מספיק עובד ביניכן? לא הייתה בעיית תקשורת, אבל את יודעת, הרגשתי שאני מדברת וזה לא עובר, זה לא נכנס. וכמה שניסיתי וכמה שמשהו שם היה תקוע, יכולתי לדבר עד מחר. הגענו לסדנה, ובסדנה קרה דבר מקסים. זה היה ערב קסם כזה מבחינתי. זה התחיל, כולם ישבו מאוד מתוחות. וככה זה נורא לא נעים, את יודעת, גיל ההתבגרות, ענת מדברת על השינויים, וכולם מסתכלות אחת על השנייה הבנות. את אומרת את המילה ציצים. ונבוכות ומצחקקות. ואז לאט לאט, במשך ערב של 2.5 שעות, אמהות שיתפו בחוויות שלהם, איך היה שהם קיבלו את המחזור הראשון, ושמעת סיפורים מכל מיני עדות, וזה פשוט היה ערב מהנה, מגלגל מצחוק. הבנות בין עצמם התקרבו מאוד. הם הסכימו להיות פתוחות ליד האימהות? הבנות פחות דיברו, פחות שיתפו, האימהות שיתפו. זה ברור. והם הסתכלו וראו, וואו. זה כבר עושה את העבודה. באמת? בדיוק. גם, קרו 3 דברים אבל תגידו לי שתכן, מאוד. הרי ההתבגרות המינית היום היא כל כך מוקדמת. נכון. היא כבר מתחילה בגיל 9 או 10. נכון. וזה נורא מביך, זה כאילו את עוד לא חיכית, זאת עוד הילדה הקטנה שלך, והיא כבר גדולה, וחכי עוד רגע, לא? לכן חשוב לתקשר, והתחלת לומר שיצאו 3 דברים מאותו מפגש? מאותו מפגש, קודם כל האימהות בין עצמם, כי זה גיל כזה גם שאם הבת שלך מקבלת מחזור, אתה לא יודע אם לשתף את האימא של החברה ההיא, אולי זה משהו נורא רגיש כזה. ופה פתאום בערב אחד כולם ראו שזה בסדר. וגם הבנות בין עצמם, החברות, זה היה הרבה יותר נעים. את יודעת, יש את העניין של ללכת לישון ביום שישי.
שפתאום זה נהיה כזה, לא, אני לא יכולה, ואולי זה יקרה. הכל נפתח, הכל נפרץ. זה פשוט בעצם... נפל המחסום. מה הסוד? זה משהו שאת אומרת? זה מהלך שאת עושה? לא, זה ההומור, זה וזה שאפשר להגיד את הדברים הנורא גסים ושום דבר לא קורה. לא, אבל מה את אומרת, או רק אנשים מספרים את הסיפורים? זאת אומרת, לא, אני מגיעה עם 4 נקודות מרכזיות במפגש. הראשון זה בעצם על השינויים הפיזיולוגיים. הגוף בוגד בהם. להיות בגיל ההתבגרות זה זוועה, להבדיל ממה שמראים לנו בטלוויזיה. אני מפחדת ממך, אני אעט את הקצב. להבדיל ממה שמראים לנו בטלוויזיה. אני לטובתך, אל תפחדי ממני. אני פה בשבילך. זה חרא של גיל, זה חדשקונים, וזה ריח של זהה, וזה אף אחד לא אוהב אותי, ומתי יהיה לי חבר, והאף גדל חסר פרופורציות. והכל גול נפש אחד גדול, מצד אחד. מצד שני, בסרטים מראים לך שאפילו הפקצה הכי מגעילה הופכת בסוף הסרט להיות מלכת הנשף. כן, אז יש פער נורא גדול, אתה עומד מול הרי, אתה מפוצץ חדשקונים, ומתי זה יקרה לי וזה לא קורה. אז עוד שנה חולפת ועוד שנה חולפת. אז אני מדברת קצת על השינויים הגופניים, ואיך המשפחה יכולה לרכך את הקבלה של השינויים הגופניים. לא לשבת בארוחת יום שישי ולהגיד, אתם יודעים שמיכל קיבלה וסת? ואת רואה את מיכל עוד רגע, כן, שוקלת איזה כדור. ומה עם העניין של החינוך המיני, שהיום אין אותו בכלל בבית ספר? אין אותו בבתי ספר, אין אחות. אין, זה נורא. אבל היועצות כן מדברות, יש כישורי חיים, מה שנקרא, אבל הן כמעט ולא מדברות על מצב פיזיולוגי. על מה הן מדברות? הן מביאות קנדום? מה הן מביאות? זה לא מספיק. כלום, אין היום כלום. זה לא מספיק. לא, ממש לא. מה היית נותנת ככה נגיעות, טיפים, אני אוהבת את המילה הזאת, להוסיף לנו האימהות, ההורים בכלל, כמה דברים שכדאי לעשות? ליצור אינטימיות, זה מחייב זמן ביחד. אז פעם בשבוע, לפנות פעם בשבוע שעה, לא הולך שעה, שיהיה 45 דקות, פעם בשבוע רק את עם הבת שלך. זה יכול להיות הליכה מסביב לשכונה, לא שופינג, כלומר שלא יהיה פה איזשהו ערך מוסף. כן. אך ורק אחד על אחד. ואחרי כמה שבועות מתחילה התקשורת האמיתית. כי ברגע שאני מזהה בתור מתבגרת, שאמא באמת פנויה, רגשית, זמן, היא נמצאת שם בשבילי. זהו, הם הרי בוחנים אותך. לגמרי. כל הזמן. הם לא באמת מאמינים שאתה עושה את זה. נכון. אולי איזה משהו לטובתך אתה עושה פה, איזה טריק. ועוד משהו שמאוד עוזר זה עניין של השיתוף. כלומר, לא רק אני מחכה שהבת שלי ואני עומדת שם כמו סוללת חקירה, אז מה היה ומה אמרת ומה עשית, אלא אני משתפת מה היה בחיים שלי. לא פעם, כי זה לא מעניין אותם, אבל מה היה לי היום בעבודה, מה קרה לי אתמול. שזה חלק גם מהפתיחות. ואז זה יוצר קשר, יש איזושהי רשת. אמרת שגם מגיעים בנים? יש סדנה של האימהות או אימהות ובנים. רק אימהות? אימהות ובנים, כי לאימהות יש נורא פחד לדבר על שינויים פיזיולוגיים. מה את אומרת? אני רוצה לראות אבא שמדבר על שינויים פיזיולוגיים עם הבת שלו. אז בגלל שהם משאירים לאבא ואבא לא עושה כלום, ואז מתחילים לרוץ סיפורים בין החבר'ה על כל מיני גדלים לא... ענת, אני ניסיתי. והוא חסם אותך? ניסיתי, רק איתך, אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, ואל תכעסו עליי עכשיו, אתה יודע מה זה, הוא בן 15? קרי לילה? קרי לילה, הוא אמר לי, תסתום, טוב, תעשה לי טובה, תסתום. זהו. לא היה, ואמרתי, רגע, לא, תסתום, נו. מותר להמליץ בשידור על חברות וספרים. ברור. יש את דוקטור עמוס בר וטלי רוזין, הם כתבו את מדריך ליולדת, אז הם הוציאו חוברות מ-10 עד 12, 12 עד 14, 14 עד 16, לכל מין בנפרד וביחד. כל חוברת עולה גרושים, שיהיה בבית. באמת? עכשיו, גם הוא אומר, אני יודע הכל, תצא מהחדר, טוב שיהיה איזה יופי בחדר. הוא מדפדף. בכיף שואלים שאלות. עכשיו, ואני חושבת שבאמת הפתרון שאני מצאתי, שבאמת סדנה כזאת, לא אני אמרתי. אנחנו יושבות, ואני שומעת, ואת שומעת, ואנחנו באות הביתה, וכל מה שרציתי להגיד נאמר, ואז יש את כל אבל נאמר על ידי אימהות אחרות. אימהות אחרות או ענת, שמענו, אנחנו יודעות, הכל ברור, ואז התקשורת, כי שנינו שמענו את אותו מסר. שהן גם תמיד יותר טובות, האימהות. וזה פשוט פותר את כל הבעיה בשנייה, זה פותר את הבעיה פשוט בשנייה. זה באמת רעיון נהדר. שרה וענת. לא, אני צוחקת. לא, זה בהומור. זה בהומור. ענת ושרה, תודה רבה תודה לכם. תודה.